בית המשפט העליון, פרופסור דפנה ברק ארז, שתחומי המחקר המרכזיים שלה הם משפט מנהלי וחוקתי. פרופסור ברק ארז ברכה על כתיבת הספר הממלא לדבריה את החלל הקיים בספרות המשפטית בנושא הזה, והוסיפה דימוי צבעוני משלה והגדירה אותו כקליידוסקופ, המאפשר התבוננות רב זוויתית בחוקי החסינות. פרופסור דפנה ברק ארז, בבקשה. ערב טוב לכולם. אני ממש לא רואה אף אחד, אז אני מתנצלת מראש על כך שאני כנראה לא אברך את כל מי שצריך, אבל כבוד המשנה לנשיאה בדימוס השופט אליעזר ריבלין, כבוד הנשיאה ברלינר, כבוד מבקר המדינה, עורך דין נווה, עורך הדין דוקטור פלג, וכמובן כל שאר המכובדים, החברים והאורחים שנמצאים כאן, ולא נשכח את דפנה היקרה. כפי שאכן כתבתי בהקדמה לספר, אי אפשר להגזים בחשיבותו של הנושא שהספר עוסק בו, הן במישור התיאורטי והן במישור המעשי. במישור התיאורטי, התחום של חסינות, אגב, לא נעים לי להפסיק, אבל ממש אני לא רגילה להיות בכזה אור זרקורים. זה מאוד מקשה, אפשר אולי טיפה ככה... מיקרופון. סליחה? המיקרופון קרוב יותר. המיקרופון יהיה קרוב, אבל אני פשוט לא רואה שום דבר. אפשר אולי בכל זאת טיפה להנמיך את האורות. אני... טוב, ננסה. בכל אופן, התחום אי אפשר להגזים בחשיבותו הן מבחינה תיאורטית והן מבחינה מעשית. כי במישור התיאורטי, תחום החסינות בעצם מסרטט אזורים שבהם ערכים שהם חשובים לנו מן המעלה הראשונה, שלטון החוק והשוויון, בעצם נמצאים בעמדת נסיגה. במקום שבו קיימת החסינות, יש בעצם פחות שוויון, פחות שלטון חוק. אם כי, בשם ערכים חברתיים חשובים שאני אדבר עליהם בהמשך. במישור המעשי, גם כן אי אפשר להגזים בחשיבותו של העיסוק בחסינות, משום שרק כאשר אנחנו נדע את תחום החסינות, נוכל לדעת מהי התוצאה המעשית של כלל האחריות. עשוי להיות כלל אחריות, ובסופו של דבר היעדר אחריות כתוצאה מהחלת משטר החסינות. אם אנחנו נחזור אחורנית, ממש לראשית רכישת ההשכלה המשפטית, אז אני חושבת שלכל היושבים כאן בטח זכור במעומעם המונח טבלת הופלד, כאשר לומדים את מושגי היסוד של המשפט. מדברים על זכות שכנגדה חובה. ובהקשר זה, במסגרת אותה טבלה, כנגד בעל החסינות עומד מי שאין לו כוח, חסר הכוח. וזה בעצם הגדרה מאוד חשובה ומאוד מועילה להבהרת חשיבות הנושא שאנחנו עוסקים בו, משום שכאשר אנחנו מתמודדים עם מי שיש לו חסינות, בעצם אין לנו כוח מולו, כוח משפטי כמובן. עוד פרספקטיבה מועילה להעריך את החשיבות של הנושא, כמו גם את השינויים שחלו בו, היא הפרספקטיבה של דיני הנזיקין, כמובן רק אחד מאותם תחומים שבהם הספר עוסק. ואנחנו יכולים לראות בהתבוננות היסטורית את התמורה שחלה בדיני הנזיקין בהתאם להתפתחות בתחום החסינות. כאשר המשפט הישראלי אך זה נולד מתוך המשפט המנדטורי, חלה בו עדיין העיקרון של חסינות הכתר. ביטול העיקרון של חסינות הכתר, חסינות המדינה, בשנת 1952, עם חקיקתו של חוק אחריות המדינה, הייתה תמורה מהותית. הנשיא לשעבר ברק כינה את חוק אחריות המדינה משנת 1952 וביטול העיקרון הגורף של חסינות המדינה כשעתו היפה של המשפט הישראלי. טוב, למשפט הישראלי היו עוד כמה שעות יפות מאז, אבל בכל זאת זה מעניין לראות את האופן שבו הנשיא ברק בחר להגדיר את הדברים. ואנחנו יכולים לראות שאפילו בתחום של דיני הנזיקין, לרבות בשנים האחרונות, המשיכו לחול תמורות, למשל בכל הנוגע לחסינות עובדי ציבור. כמובן, הדברים אינם רק בגדר היסטוריה. נכון שאולי מקובל לזהות את הנושא של החסינות עם איזשהו עולם משפטי היסטורי,
אולי כזה שבחלק מן הדברים עבד עליו הכלח, העיקרון של החסינות אולי נולד בעולם שבו, כמו שאמרתי, היו כתרים ומלכים והייתה נכונות לתת, הייתי אומרת, מרחב של חופש פעולה, אולי חופש פעולה רב מדי לבעלי שררה. אבל לאמיתו של דבר, גם אם אנחנו משתחררים מאותו עולם היסטורי, ברור שלמושג החסינות יש חשיבות רבה גם בעולם שבו אנחנו חיים כיום, וכאמור יעידו השינויים שחלו בתחום של החסינות, אפילו בשנים האחרונות ממש, בכל הנוגע לאופן שבו נקבעת או מוסרת חסינות של חברי כנסת, התמורות שחלו בכל הנוגע לחסינות עובדי ציבור, אגב, תמורות רבות וחשובות שחלו מאז נכתב ספרה הראשון של דפנה אבניאלי, ודבר שכמובן נתן משנה תוקף, הצדקה וחשיבות לכתיבתו של הספר הנוכחי. אי אפשר לכחד, כמו שאומרים, התחום של החסינות מעורר שאלות קשות, לפעמים נוקבות. השיקולים שעומדים כאן על כף המאזניים הם כאמור שיקולים ציבוריים הנוגעים לשלטון החוק ולשוויון, שיקולים של אחריות אזרחית בתחום של הכוונת התנהגויות, שאלות של תיקון עוול. שוב, אם יש חסינות, אז אנחנו באותו תחום אולי כבר לא מצליחים לכוון התנהגויות ולתת תמריצים, וייתכן שאנחנו גם לא מתקנים עוול. ויחד עם זאת, גם היום אנחנו סבורים שמושג החסינות או מוסד החסינות הוא מוסד שיש לו תפקיד בהקשר הנכון, בהתאם למכלול של שיקולים. מה למשל החשיבות היחסית של המוסד שלו אנחנו נותנים את החסינות? מה חשיבותה של ההתנהגות החברתית שאולי חוסה בתוכה או תחת כנפיה של החסינות? ולעיתים צריך גם לשאול האם באותו תחום שבו אנחנו נותנים חסינות במקביל יש אולי אמצעים אלטרנטיביים להכוונת התנהגויות. אולי יש פטור מאחריות פלילית, אבל יש דין משמעתי שיכול באופן חלקי להשלים את החסר. אם כך, הנושא של חסינות הוא לא בהכרח גם נושא בינארי. יש חסינות או אין חסינות, אלא צריך גם לראות חסינות לאיזה עניין. לעניין נזיקין, לעניין עונשים וכדומה. ומן הטעם הזה אני רוצה לחזור ולאמץ את המטאפורה שענת הזכירה, שהספר שבפנינו אכן מהווה קליידוסקופ שמאפשר לנו להקיף את הנושא של החסינות מכל עבריו, כל פעם לבחון אותו מזווית אחרת, כאשר דווקא הבאת הדברים בכפיפה אחת זה לצד זה מאפשרים לנו לפעמים גם הבנה יותר טובה של כל אחד ואחד מן הנושאים הכלולים בספר. אני שמחה ומתכבדת להצטרף לשורת המברכים. כולנו נתברך וגם נשתמש בספר. תודה.